קודם כל בראש ובראשונה זה בורא עולם, אני מודה לו מעומקי נשמתי. עשרות סיפורים, עשרות ניסים שקרו בזכות הרב כדורי, בזכות אנשים שבאו לפה והתפללו. האיש שבנה לו שם את הציון ויושב, הוא אמר לי, אל תדאגי, בזכות הצדיק היא תהיה בהיריון והיא תלד. שם את היד שלו על הראש של הבן שלי ואמר לו, בזכות הרב כדורי בן תפחה, שבעוד שלושה שבועות אתם תתקשרו אליי ותגידו לי שהוא מפסיק להקיא והוא מדבר. וככה היה. רבנו יצחק כדורי בן תופחה, זכר צדיק קדוש לברכה, נפטר בכ"ט בטבת תשס"ו. הרב יצחק כדורי נולד בעיראק באחת משבתות חודש תשרי. הוא זכה להכיר את הרב יוסף חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעל הבן איש חי. וכן זכה ללמוד ממנו ולמד מפי אחרון מתקני הנשמות, הרב יהודה פתיה. כבר בהיותו צעיר הוכרה גדולתו בתורה. כשהיה בן 17 דרש מגדולי חכמי התורה של בגדד. אחרי דרשה זו ביקש ממנו הרב יוסף חיים, הבן איש חי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שלא לדרוש יותר בפני הרבים מחשש לעין הרע. מאז הוכר כשתקן גדול וצחקן גדול, והיה מפורסם שלא דרש בפני הרבים. הרב כדורי היה אדם צנוע, לא אדם שאוהב לדבר הרבה, אדם שהיה מחייך לכל אחד, כל מי שהיה בא, מי היה נגיד, היה בא אפילו גויים, אפילו נוצרים, אפילו מוסלמים, היה מתנהג לכולם, הוא אף פעם לא פגע באף נשמה. לפי הקבלה יצחק ידוע שזה גבורות. הוא היה במזל אש. נקודה זאת שיש בו ריתחה פנימית היא חזקה מאוד מאוד. והרב הצליח כל חייו לכבוש אותה. בסוף ימי הטורקים עלה הרב כדורי בפעם הראשונה לארץ בשיירת גמלים. מכיוון שהוא היה גבוה מאוד, 1.92 מטר, מינו אותו הטורקים להיות הקצין האחראי בכותל. הוא לא כל כך אהב את התפקיד וחזר חזרה לעיראק. בשנת 1928, תרפ"ח, הוא עלה בפעם השנייה לארץ, הפעם דרך לבנון. וזו הייתה העלייה האחרונה שלו לפה. לפרנסתו עסק הרב כדורי בכריכת ספרים. בקרב מספרים כי מלבד ההנאה בלהעניק לספר חוכמה, כריכה חזקה, הוא נהג לעיין בכל הספרים שהובאו אליו. וכך הגיעו אליו ספרי יד עתיקים שצולמו בזיכרונו. תלמידיו מספרים כי הרב כדורי ניחן בזיכרון אדיר שעזר לו בלימוד תורת הנגלה. הוא היה בקיא בעל פה, בש"ס ובפוסקים. הרב כדורי נכנס ללמוד בישיבה הספרדית פורת יוסף, ששכנה אז ברובע היהודי בירושלים. באותה תקופה פעלה בישיבה מחלקה מיוחדת ללימודי קבלה, והרב עסק בחוכמה זו תחת התרחתם של ראש הישיבה, המקובל הרב אפרים כהן, ושל המקובל הרב סלמן אליהו, אביו של הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. היום, שהוא איננו, הוא טמון בהר המנוחות, ידוע שכל הצדיקים שבאים אליהם לקבר, לפי ההתנהגות שלהם בחיים, ככה הם משפיעים גם לאחר מיתה. המקום הזה, כמו שאתם יודעים, זה בית הקברות, אבל אין בתוך הציון הקדוש תחושה בכלל שבית הקברות, מאחר במקום מאוד מפותח, מאוד בנוי בצורה יפה ומסודרת, שאנשים נהנים. בעצם ההחלטה נגמלה בליבי לאחר שהרב התגלה אליי בחלומות, גם בזמן חיותו וממש ביום של הפטירה. הרב הופיע לי בחלום וביקש ממני שאני אהיה החזן הקבוע שלו. זה בזמן חיותו כששימשתי בתוך חזן. וככה האמנתי וככה חשבתי שזה באמת מה שהרב רוצה, למרות ששאלתי את עצמי מי אני ומה אני שאני ראוי להיות חזן קבוע של הרב. והדבר היה תמוה בעיניי, וכשהרב נפטר, אז הרב לקח אותי באותו יום שהוא נפטר וביקש ממני לבוא, בחלום כמובן, שאני אלך איתו יד ביד. הוא החזיק לי את היד והוא העלה אותי בטרסות גבוהות גבוהות, ושאלתי את הרב לאן הולכים. הרב אמר לי שאני אבוא איתו וזה פשוט. אכן עליתי לו בטרסות היו מאוד גדולות גבוהות, והרב עלה בקלי קלות, בכלל לא התאמץ נעלות, והוא מושך אותי כאילו הוא צעיר ואני הזקן, והוא בעצם היה זקן. וכשהגענו למעלה
בא אליו, אני לא יודע אם זה אדם, הלך, ואמר לרב, יש שלוש מעברים, שמאלה, ימינה וישר. הוא ביקש מהרב לבחור דרך, הרבה אופציות הוא לא נתן לו, כי הוא אמר לו, לשמאל זה לא המקום בשבילך, ימינה, אם הרב רוצה להיכנס, ישר, אף אחד לא נכנס ולא יצא. אז כמובן שהיה ניתק את ידו מתוך ידי, והלך לכיוון השמאלי, הימני, סימני בידו תישאר כאן, שאלתי את הרב, מדוע אתה עוזב? למה אתה עוזב אותי לבד? הרב חייך, לא אמר שום מאומה, אלא סימן לי, בענבה שלו ובירת השם הגדולה שהייתה לו, אתה תישאר כאן, אני הולך. תמדתי לעצמי ואמרתי, מה יכול להיות? התעוררתי הבוקר כולי מרוגש, ופירשתי את החלום בצורה כזו, אמרתי, כנראה שמאלה, זה חיילה הגיהנום, שזה לא לרב, ישר כיסא הכבוד, אף אחד לא נכנס ולא יוצא, וימינה, זה גן עדן. אבל למה הרב השאיר אותי? כנראה ברוך השם לא הגיע הזמני. הגעתי פה לאזור של הציון הקדוש, שהכל היה פה ממש, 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 איך שאומרים, בית הקברות. אי אפשר היה להיכנס, הרצפה לא הייתה רצפה, הכל היה עקום, לא היה פה קירות שמפריעים. לקחתי על עצמי יוזמה גדולה מאוד, וזכיתי לבנות את הציון כמו שכולם רואים. אני חושב שזה אחד הציונים היפים ביותר בארץ ישראל. קברי צדיקים היו מאז ומעולם מקור השראה לעלייה לרגל. בתלמוד הבבלי מסופר כי בעת שליחותם של המרגלים לארץ ישראל, הלך כלב בן יפונה לקברי האבות אשר בחברון, למערת המכפלה, והתפלל תפילה זכה לקדוש ברוך הוא שישיע אותו מעצת המרגלים. תפילה זו עמדה לזכותו עד לכניסתו לארץ ישראל. גדלנו וחונכנו על אמונת צדיקים. זה היסוד, אחד היסודות שהבעל שם טוב הנחיל את זה לתלמידיו ולחסידיו ולכל הדורות. שהיסוד הגדול זה אמונה בהשם ואמונה בצדיקים. אבל אמונה, אמונה גמורה ופשוטה. והבסיס לישועה זה אמונה. כי בלי אמונה, גם אם הצדיק יברך, ספק אם זה יתפוס. העוצמה של המקום הגדול הזה, זה כל מי שבא, תרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. אני רואה פה אנשים מגיעים מכל קצוות תבל, נושאים תפילה ונעתרים. למה? כי קרוב השם לכל קוריו למי? לכל אשר יקראו באמת. בזכות רבי יצחק כתוב בן תופעה, שאני יודע ואני בטוח שמידת הרחמנות והענבה שהייתה בו ואהבת ישראל הגדולה שהייתה בו, הוא מעתיר בעד כל אחד ואחד שמשתדל להגיע למקום הזה. כי אם אדם עושה השתדלות ומבקש ומעתיר, הרב לא מאחר. הוא נלחם ומתמודד ומתקוטט בעד כל אחד ואחד, בעד כל הבקשות. העניין שלו היה מאוד רגישות לנשים עקרות, או גברים עקרים. הוא היה בוכה בחירה ואמר, נותן להם קמיעים, מבקש שבזכות הקמיעים, בזכות השמות הקודש הגדולים האלה, שהשם מזכה אותם בעזרת השם, נזר הקודש בקיימה. הרב אמרו, הרופאים אמרו שאין סיכוי שנלד. הרב היה אומר, תלד, והם היו יולדות רבותיי. סיפורי ניסים רבים מסופרים על אנשים שעלו לקברי צדיקים ונושו בהם. עקרות, חולים, רווקים, נושו כל אחד את הישועה שלו. האמונה, התפילה, עושים ביחד את דרכם לשמיים, וכל אחד נושה לפי דרכו, דרך קברי הצדיקים. אני הייתי צמח, ומי חשב שאני אחיה בכלל? ולי אסור בכלל להביא ילדים מגיל 10, אני עם קרישי דם. וכל ילד שהבאתי זה סיפור בפני עצמו, וכל ילד שהבאתי זה צדיק בא לי בחלום. בהיריון הרביעי אני הייתי צמח, פשוט איבדתי את ההכרה, אני לא זוכרת כלום, רק הכניסו אותי לטיפול נמרץ, ואמרתי תמחלו לי, תמחלו לי הרבה פעמים, לא יודעת אם זה שבועות, לא יודעת אם זה חודשים, לא יודעת אם זה יום אחד, ואז ראיתי אור עצום שאין לתאר אותו. ואז אחד אומר היא עולה, והשני אומרת היא יורדת. אני מגיל קטן מחוברת לצדיקים, והצעקתי את השמות של הצדיקים, רבי מאיר, רבי שמעון, האר"י הקדוש, ובבא סאלי כמובן, עליו השלום. ואז הרגשתי חוותה. ואז אני פוקחת עיניים, אני רואה רופאים, אמרו לי, גברת, את היית בקומה וחזרת לחיים. עכשיו את בהיריון, אנחנו עושים לך הפלה. כל פעם שהיו מכניסים אותי לחדר הפלה, בא לי צדיק בחלום, והיה אומר לי, אל תגעי בילד.
לא יודעת, אמרתי, אני אז, שבבא סאלי נפטר, חשבתי שאין צדיקים יותר. ככה אני חשבתי. ובפעם החמישית שהרופא אמר, אני עושה את זה במחלקה, הביא את המרדים, הכניס אותי לחדר סגור כזה, איך שהמרדים נכנס, אין אור במחלקה. הרופאים השתגעו, הביאו חשמלים מבפנים, מבחוץ, איך זה ייתכן, איך זה, המרדים הלך, החשמל חזר. הצדיק בא לי בחלום, אז הוא אומר לי, אל תגעי בילד, זה הילד שלי. אמרתי לו, אבל מי אתה? אומר לי, אני הרב כדורי, אני מתה עליו. אני הרב כדורי, אל תעשי הפלה. אני מתחנן לפניך. עכשיו, איך אני לא, הגוף שלי מת, אני לא יכולה לדבר, לא יכולה כלום. ואז אותו לילה, הוא עבר לי את הגוף ככה, עשה לי ביד, לא נגע בי. והרגשתי כאבי תופת, חשבתי שלידה, לא הרגשתי כמו כאבים שהיה לי. ואז התחלתי לבכות, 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 ועברה איזו אישה דתייה, אז אמרתי לה, תגידי, יש דבר כזה, הרב כדור, איפה הוא קבור? הוא אומר, חס ושלום, הוא חי, אתה נורמלי, את נורמלית, הוא חי, למה את שואלת לה, הוא בא לי בחלום? האישה הזאת היא אשתו של הרב בצרי, היא אומרת לי, אני אותך לא עוזבת, אני חברה שלך. היא רבה ונלחמה עם הרופאים, שאני לא אעשה הפלה. אני פחדתי ללדת, נכנסתי למים קרים, כל הצוות של פנימית גמל היה בחדר לידה. הם מקום להכניס אותי לחדר לידה, הכניסו אותי לחדר הפלות. איך שבא המרדים עם הזריקה להרוג את העובר בשביל שהוא יצא מת, אני כבר ילדתי. מאז התחלתי לבכות, ואז אמרתי, הקדוש ברוך הוא, ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אם אני ילד, אני שמה כיסוי ראש. ילדתי, שכחתי מהכיסוי ראש, הרב כדור היה סנדק. חזרתי לעצמי, למכנסיים, לשורטים, לזה, בגיל חצי שנה, אין לי קשר עם הצדיק הזה. הבן שלי חלה. הבן שלי חלה וזה, אני לא יודעת איך להסביר את זה. יום חמישי, אני רואה את הצדיק מולי. זה לא חלום, זה מציאות. בכיתי, וכאילו אני רואה, אני אומרת, יא, הרב כדורי, אבל אין לי קשר, אתה לא יודעת איך מגיעים אליו. יום שישי אני נוסעת לירושלים, אין לי מי לדבר, הכל סגור, לא רב כדורי, לא בית הכנסת. עברה איזה בחורה. אמרתי לה, אכפת לכם אני אעשה אצלך שבת? היא אמרה לי, כן, קיבלה אותי מאוד יפה. ואז אמרתי, אני רוצה להיכנס לרב כדור. אז היא צחקה עליי, היא אומרת לי, נראה לך, מי יכול להכניס אותך? אני עם כל הקשרים שיש לי ולא נכנסתי. יום שבת אני יושבת בבית הכנסת שלו ואני בוכה ועצובה. כולם כבר מתחילים לרדת, פתאום יוצא איזה בחור, אומר לי, יש פה אישה עם תינוק, הרב רוצה אותה. נכנסתי אליו, הוא לא אמר לי מילה. לקח לי את הילד, עטף לי אותו בציצית ואמר לי, לכי לשלום. חזרתי, מה זה מאושרת? כאילו זכיתי במיליון דולר. אני עולה לישון, אני חולמת שאני רואה את הרב כדורי פותח לי את הישיבה ואומר לי, איפה הנדר שלך? איך הצדיק ידע שאני נדרתי נדר? ואז בכיתי, הגיעה 2 בלילה, לא יכולתי לוותר על השיער שלי, לא יכולתי לוותר על המכנסיים, על השורט, אמרתי, מה אני עושה? ואני הולכת מ-2 בלילה עד 5:30 בבוקר, ואני רק בוכה, ואני הולכת כמו מפגרת, לגזור, לא לגזור, לא לגזור, כן לגזור. תפסתי מספריים, גזרתי את השיער שלי ושמתי כיסי ראש. כל פעם שהורדתי כיסי ראש, היה קורה משהו לילד. הלכתי לבית חולים, איך אני אריב עם הרופאים? אני בחורה בישנית, אני מתביישת וזה. אמרתי, הקדוש ברוך הוא, הרב כדורי, תעזור לי וזה. אני מגיעה לבית חולים, הרופא אומר לי, גברת, הנה, הנה הצילום, הבן שלך עיוור, אנחנו נגלח לו את השיער ואנחנו נכניס אותו לחדר ניתוח. ואז נכנסתי ללחץ, פתאום בא פרופסור, הוא אומר, מה קורה עם הילד הזה? הוא אומר לו, ככה, והוא אומר, לא, אני רוצה לעשות לו צילום מעקב. לקח אותו, אחרי שהוא מחזיר לי אותו, אומר לי, גברת, לכי לבית לשלום, אין לילד כלום. מאז אני לא עוזבת את הצדיק, אז אני מחוברת אליו בנשמה שלי. נכנסתי להיריון, ואסור לי להביא ילדים. הרב אומר לי, אל תלכי לבית חולים, אל תלכי לטיפת חלב. כשהגיע הצעירים תלדי בבאר שבע, ככה זה היה. הנה הוא ידי והקדוש ברוך הוא יכול להעיד עליי. הגעתי לחודש שיעי, היה שם איזה מסיבה והרב אמר לי, לא, את לא נשארת, את חוזרת לבאר שבע. הגעתי לבאר שבע, באמת קיבלתי צעירים. אמרתי, אני שיקרתי, שהשם יסלח לי, אמרתי שהכרטיס נאבד לי, של הטיפת חלב. מה אני אגיד שהרב כדורי אמר לי ללכת? מה גברת, מה תעודת זהות, מה את לא נורמלית, עם ה-DVD, ואת השתגעת, וזה, כמובן, ישר לחדר הפלות. חברו אותי למוניטור, ראו תאומים. אז הם עוד יותר השתגעו, כי אני בסיכון של קריש דם, יש לי קריש דם ברגל וזה, והם מחכים למרדי ומחכים לזה ומחכים, ובזמן שהם חיכו, אני כבר ילדתי. אני אישה נשואה.
אני באה לנקות פה, אני עושה כל, קודם כל, כל מה שאני עושה זה הכל לשם שמיים. אני גם אם יתנו לי, אני לא רוצה, אני הכל לשם שמיים, והצדיק מחזיר לי, אני רואה את זה. לפני כ-25 שנה, בהיותי בהיריון, בה אני נוסעת בקרבי תאומים, הגעתי לבדיקה שגרתית. אחרי שעה של בדיקה, שהרופא מנסה לשמוע דופק, אין דופק ואין כלום. הרופא אומר לי בפירוש, אני אינני שומע שום דבר, גשי לבית החולים. אני מאוד עמומה ודי מבוהלת, יורדת למטה, יוצאת מהבניין. אין אני יודעת איך הכל מהשגחה. אני פוגשת את אחי עם וספה. הוא עוצר לידי ואומר לי, למה את בוכה? מה יש לך? אמרתי לו, תראה, כך וכך הרופא אמר. והוא ביטל אותי ככה במחי יד, אומר לי, מה את בוכה בכלל? בואי, בואי איתי. אני אקח אותך עכשיו לרב כדורי. הוא מסיים לבית כנסת מוסיוף, הוא גומר להתפלל ערבית, והוא יברך אותך. כשהרב יצא עם המשמש שלו, אחי התקדם ודחף אותי קצת בעדינות קדימה, ואמר לשמה שהאישה הזאת בהיריון, אבל הרופא אמר שההיריון לא בסדר. הרב הרים את ידו הימנית מעל ראשי, וברך אותי, אבל איך הוא ברך אותי? השם יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי ואת כל הברכה. הרב לא ידע בכלל שיש לי תאומים, רק אמרו לו שאני בהיריון, והוא כבר ידע שיש לי שני ילדים בבטן. הוא ברך אותם כבר עוד שהם היו בבטני. וברוך השם, הוא אמר לי לאכול שקדים עם סוכר, כמה, איזה חודש. הבדיקה השנייה הייתה בסדר גמור. היום הם בני 25, אחרי שירות בצה"ל, והם ילדים מוצלחים. לפני זמן לא רב, הייתי בציון, פגשתי את האיש היקר שיושב שם, וסיפרתי לו שביתי כבר 9 שנים לא מצליחה להיכנס להיריון אחרי הרבה תפילות. הוא אמר לי, אל תדאגי, עוד השנה בזכות הצדיק, תבקשי עכשיו מהצדיק, ואני גם מתפלל איתך, שאת תראי ותודי לי שהשנה יהיה לה פרי בטן. וממש ככה היה. התינוקת היום בשנה ב4 חודשים, וברוך השם ביתי שוב בהיריון, תודה לאל בורא עולם. אצל הרב הזה היו ישועות גדולות, אני תמיד כשאני רוצה ברכה, כשאני רוצה להצליח במשהו, אני מדליקה לו נר. ואני מקווה שכל עם ישראל שיתפללו לה ויזכו להתברך ממנו. לפני שנתיים אני בבוקר הקמתי מהמיטה ולא הייתי רואה כלום. באתי לאישה, אני אומר, מה זה פה, יש ערפל? בחוץ יש ערפל, היא אומרת, לא, מזג אוויר טוב. אני לא רואה כלום, אני אמרתי לה. ישר היא לקחה אותי לרופא עיניים. רופא עיניים מסתכל אליי, כן, אתה צריך דחוף לניתוח. פעם אחת עשו ניתוח, אותו דבר אני רואה. אחרי כמה זמן עשו עוד פעם ניתוח, באמת, עוד פעם אני רואה, לא רואה כלום. אחי אמר, רחמים, אומר, בואי, אני אקח אותך, אולי זה יעזור לקבר צדיקים, לקבר של רב כדורי, נראה, אולי זה יעזור לך. באתי לרב מאיר מלכה, אני אמרתי לו שאני לא רואה כלום, גם אחי אומר שהוא לא רואה כלום. תברך אותו, כי מחר יש לו ניתוח לעשות. ומאיר מלכה אומר, בעזרת השם, למחר יעבור הכל בשלום. הכל בשלום, אתה תפתח את העיניים ואתה תוכל לראות הכל. ככה אמר לי בפנים שלי, עם היד שלו בראש שלי. למחר, מתי היא עשתה לי ניתוח, הוציא את התחבושת, פתאום אני רואה אותה. אני עכשיו שמח מכל הלב, ועכשיו אני, ברוך השם, רואה את הילדים, נכדים. אני לא הייתי רואה נכדים בכלל. הרב החכם יוסף שלמה דיין אמר שמכיוון שאנחנו לא יודעים מי הצדיקים האמיתיים שבדורנו, חובת כל אדם ללכת לקברי הצדיקים הידועים ולבקש את רחמי שמיים על רוחו, נפשו ונשמתו. בחטא תמוז תשס"ט, לפני כ-740 יום, קיבלתי החלטה ללך לקבר צדיק מסוים, מוגדר,
קבוע יומיומי בכל המצבים, בכל הזמנים. והקבר הזה נמצא כאן בקרבת מקום, בחלקה של הצדיק הקדוש. זכותו יגן עלינו רבי יצחק כדורי. אנו פה נפגשנו ביחד בבקרים, אחר הצהריים, לילה ואפילו שעות המאוחרות של הלילה. ראיתי פה את הניסים והנפלאות שקרו פה בציון הקדוש של רבי יצחק כדורי, בעיקר מברכותיו שבירך רבי מאיר מלכה, ידידי הנפלא. לא הסתפקתי במה שראיתי, כי זה היה נראה לי דברים שלפעמים בלתי מציאותיים. ועל כן הייתי מבקש ממנו שאני עומד בקרבת מקום ואני מתפלל שיקרא לי, גם אם אני לא יכול לדבר באמצע תהילים, כי אני לא מדבר, לשמוע ולראות בעיניי את הישועות שהן מתחוללים פה. אלו שבאו לספר את הישועות שהם ראו, ואלו שבאים לבקש, ואחרי זה את התוצאות שבאו עוד פעם להודות לצדיק. אחרי השיבה, הבן של רבי דוד בא אליי, אמר לי, מנור, צריך ללכת לסדר את הציון. היה יושב על ידי מאיר מלכה, מאיר מלכה שבאמת, והוא יושב על ידי, ואמרתי, מאיר, אתה מוכן לקחת את זה? אמר לי, כן. ובאמת, אתם רואים מה הוא עשה מהציון, זכותו זה יעמוד לו, יש לו זכות ממש. פגשתי את מאיר מלכה במקרה פה, ואמרתי לו, מה אתה עושה פה? הוא אמר לי, אני יושב מתפלל וזה. אמרתי לו, תשמע, אני הייתי עוזר של הרב כדורי 16 שנה, ובוא אני אעשה לך פה שכחה ותתחיל לקבל, תתחיל לסדר את המקום ולשפץ את המקום. קיבלתי מהרב כדורי קמעים, ולא יכולתי להשתמש עם הקמעים האלה. בסוף נתתי לרבי מאיר מלכה שישתמש בקמעים, וברוך השם הוא משתמש בהם ומוסר אותם לאנשים, ויש תוצאות טובות. גם היום יש באמתחתי קרוב ל-80 סוגי קמעים, שהדרך שהם הגיעו אליי, ממש כמו דרך שכל הדברים שרב הגיעו אליי, כמו שחיברתי את הספר וכל התמונות וכל הסיפורים שאנשים באים ומספרים לי, הכל זרם אליי בצורה שהרב ביקש מהם כנראה שזה יגיע אליי. ברוך השם, אני זוכה לחלק את הקמעים של הרב לכל מי שמבקש, ללא שום תשלום, ללא שום תמורה. רק כששואלים אותי אם צריך לתת משהו, אני אומר שמי שרוצה, כשם שנהג מורנו להגיד, אפילו ייתן פרוטה, בכדי שיהיה לזה חזקה. הרב חיבר קמעים כמעט לכל סוג של מחלה. כשרבנו הגיע ליד זקנותו, הוא לא כתב כבר קמעים, אלא זה הכל היה צילומים. כששאלו את הרב, הרב, איך אתה נותן קמעים מצולמים, וזה פועל לשעות, אמר הרב, בגלל שאני זקן, המלאכים אוהבים אותי ומכבדים אותי, לכן הם שומעים בקולי. כרגע, אחרי שהרב נפטר, לפני למעלה מ-5 שנים, הנה מגיע לפה כל שבוע, מתפלל בציון, רואה ניסים, רואה ישועות, רואה אנשים שמספרים ישועות. אני מחפש דירה כבר למעלה מ-3 חודשים. באתי לפה, התפללתי, תפסתי טרמפ לכיוון הבית חזרה. אני עולה עם מישהו תושב המקום שהוא בעצם מספר לי איך אפשר לפרסם דירה להשכרה. תוך כדי דיבור איתו בעצם זה יוצא שהדירה בדיוק מתאימה לי ואנחנו סוגרים בזיכרון דברים. אני ואשתי התחתנו, וכל זוג בהתחלה הוא מאושר, עד שאחרי איזו תקופה מגיע קצת בעיות, כלכלה, שאין כסף לקנות דירה וכל מיני דברים. וזה מוביל אותך למצב שאתה חושב ללכת להתגרש. הלכתי, פתחנו תיק ברבנות, היינו צעירים. ובאותו יום שהרכבתי את המצבה של הרב דרזי שצמוד לרב כדורי, הרב מאיר מלכה והרב יהודה דרזי, הבן של הרב, אמר לי, גיא, תבקש את הישועות מה שאתה רוצה מהרבנים. עמדתי מול הקבר של הרב יצחק כדורי והרב דרזי, וביקשתי, אם אנחנו מתאימים, אנחנו זיווג משמיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו להישאר ביחד ויבוא לנו ילדים. וככה היה היום חמישי, הלכנו, עמדנו מול 3 דיינים ורצינו להתגרש. נתנו לנו 10 ימים שביום ראשון לאחר מכן יהיה את התור של הגירושים. באתי אחרי זה, לא הייתי שלם עם עצמי, התפללתי עוד פעם בקבר של הרב, וביום ראשון לאחר מכן שהיינו צריכים להתגרש, הכל היה בטל ומבוטל. הגענו להסכמה שנשאר ביחד, וויטלנו את התור ברבנות, וברוך השם עד היום אנחנו ביחד. לפני שנה איבדתי ילד בתאונת דרכים. הבן שלי היה בן 7.5.
חשבתי שכל עולמי חרב עליי. בשבת של השבע באה לי בחלום רוח שאמרה לי, תפסיקי לבכות, אנחנו תוך שנה מחזירים לך את הילד. קמתי ולא ידעתי מי זה הרוח הזאת. אבל באיזשהו מקום, בתוך תוכי, הייתה לי כמו תקווה כזאת. כי חשבתי שהרוח הזה זה משהו רוחני, אבל לא ידעתי לאן לשייך את זה. שבוע אחרי זה חלמתי את אותו חלום, את אותו רוח, שבאה ואומרת לי, אני ביקשתי ממך להפסיק לבכות. את יודעת מה? את, בעלך והילדים תרגישו את הנוכחות של רועי, אבל המסר שלך להעביר לבנות ישראל שבורא עולם קיים. באותו שבת הרב שלנו התקשר וביקש מבעלי שיבוא אליו הביתה. בעלי התעקש שאני אלך איתו ביחד, בשום אופן לא הסכמתי. שכנועים, בסוף הלכתי. הרבנית חיבקה אותי כזה חיבוק שהפנים שלי היו לקיר שלה. והרוח הזאת שבאה לי בחלום, זה היה הפנים של הרבי מלובביץ'. גם קיבלתי מסר בחלומות שתוך שנה מחזירים לי את הילד, ואחרי 3 חודשים נכנסתי להיריון. מבחינתי 3 ועוד 9 זה שנה. גם הרב כדורי בא לי בחלום, כמה חודשים לפני שילדתי. כשאני נכנסת לסלון ענק, הראו לי את הבית ואמרו לי, בסלון הזה את לא יכולה לגעת, זה הסלון של הרב כדורי. הכל היה תמונות ונרות. אמא שלי הגיעה לקבר של הרב כדורי בשביל לבקש בשבילי ישועה, שבורא עולם ייתן לי כוח ושאני אוכל לעמוד על הרגליים ולהמשיך לנהל את החיי המשפחה שלי כמו שידעתי לנהל אותם. הרב מלכה גם בירך, כשהוא נתן לי את היין, הוא גם בירך אותי שבעזרת השם שיהיה לי תאומים. וכשנכנסתי לרעיון וראו רק שק אחד, מבחינתי זה גם ישועה. אבל כשגילו שיש לי 2, אין ישועה יותר מזה. עם כל הכאב, אני מודה לבורא עולם. לעולם לא היה לי כעס עליו, לעולם לא שפטתי את בורא עולם לקו שלילי. בהתחלה כן שאלתי למה. ואם, אבל מהר מאוד הבנתי שאין למה ואין אם. זה מה שבורא עולם גזר עלינו, ואני מקבלת הכל באהבה. אני מבחינתי מתפללת כל יום לבריאות, לשלוות הנפש, לשלוות הגוף ולכוח. זהו, אני לא רוצה כלום, אני רוצה כוח. אבא שלי למד חברותה עם הרב כדורי למעלה מ-20 שנה. הייתי בסביבות כל יום, הייתי מגיע לכולל, איפה שיושב מולם, רואה אותם לומדים. הייתי מרגיש שאני מתחבר למקום ככה, הייתי מגיע לשם ושואף מהקדושה. אני אספר לכם מעשה אמיתי. היה ברית בתלפיות, בעולמי שרון, ולא היה אוטו. הבן שלי היה לו אוטו פיאט 27, והוא לקח את הרב באוטו. אז בא למקום, אמר לבן, אמר לי, תגיד לי, שמעון, זה יפה שמעלים צדיק כזה באוטו כזה? אמר לו, לא היה. אומר, טוב, אני מחזיר את הרב, היה לו איזה מרצדס. אמרתי לו, הרב, הוא רוצה, אמר, דברים בטילים. נוסעים עם הבן שלך. עלינו עם הבן שלי, חזרנו הביתה. מה שהלהיב אותו זה תלמידי חכמים. הוא אהב תלמידי חכמים. ואצלו זה היה סדר. מה זה סדר? שאנשים לומדים תורה. פעם אחת שהיה פיגוע, היינו בהדסה עין כרם. הלכנו עם הרב, הוא הלך לראשון וירך אותו, השני הוא וירך אותו. השלישי הוא דילק עליו. זה דבר אי אפשר להבין. דילק, הלך לרביעי והחמישי ויצאנו. אז אמרנו לו, כבוד הרב, יש עוד מישהו אמר, השם ירחם עליו. אנחנו באוטו נוסעים לבוכרים מהדסה עין כרם, אמרו בחדשות הוא נפטר. הוא היה אדם רוחני, לא אדם גשמי. ועד זה הרב אהבו אותו אנשים, לא, אין אצלו. היה באים אנשים באחד עשרה בעילה בוכים, הרייתי אומר לרב, כבוד הרב, להכניס אותם, מהם קבל אותם. היה אומר, למה רק באים אליי? שיחו גם לכותל, שהתפעילו שם. הוא החשיב את עצמו שהוא כלום. הוא לא החשיב את עצמו משהו גדול. סדר היום של הרב, ככה, הוא היה קם בבוקר, מתחיל ללמוד, ואחר כך זה בעוד 7:30 יוצא להתפלל שחרית, תפילת שחרית. ב-7 מוצאים אותו, מתפלל. הדחף העיקרי שהנחה את הרב כדורי בעיסוקו בחוכמת הקבלה, היה חשיבות התפילה לפי כוונות המקובלים. הוא הרב, היה לו טבע אחד, שהוא מחזיק סידור. זה דבר שאי אפשר להבין. הוא לוקח סידור, הוא מתחיל מההתחלה עד הסוף, הוא לא עוזב את הסידור. הוא אמר, כל מי שרוצה להצליח, אותיות מחכימות, להסתכל על האותיות. לא להגיד בעל פה. הוא ידע הכל בעל פה, אבל הוא עשה את זה בסידור. מי פתח אליהו הנביא, עד אינו לשבח. מילה במילה. הרב גומר את התפילה, נכנס הבית, קורא בתפילים שלו, שהיה לו רשי, בנותן ורשי, ביחד קדמים.
הוא היה קורא חוק לישראל, עוד קצת כמה זוהר וזה, ואשתו הרבנית דורית שתחיה, היא הייתה מכינה לו אחת בוקר. מדליק את הסיגריה שלו, מעשן אותה, בא הנכד שלו, ישראל כדורי, ומוריד אותו למטה, לקבלת קהל, לבית הישן. הוא יורד שם בפי של 9, יורד, מתחיל הסדר. מ-11 עד שעה 3 מקבל קהל. אפילו שהוא היה חולה, אפילו שהוא לא הרגיש טוב, תמיד הוא קיבל קהל. הוא אומר, זה העולם, אני באתי לעולם לתקן, אני לא באתי פה לשחק. אין, הוא היה, היום אומרים לו, כבוד הרב, אתה לא מרגיש טוב, יש לך לחץ סתם, קצת משהו, זה. לא מעין אותו מכלום. מעין אותו הקהל, מעין אותו אנשים לעזור לו. ולא יחשבו אנשים לרגע שהוא היה מבקש כסף. אנשים, מה שנתנו, נתנו. וכל הכסף הזה, זה הלך לישיבה, ברוך השם, הישיבה היום היא לתפארת. יש אותי ישיבה תפארת. ברוך השם, יש שם קרוב בבוקר ל-60 מקובלים ואיזה 20 פשט. בבוקר נצח מתפעלים בתפילה רגילה בשעה וחצי. יש שם גם דף היומי בחורי צהריים, גם בבוקר. תהילים בשבת. אמרו לי שכן, אתה כאן צריך להיות כאן בישיבה. בא הבן של הרב רבי דוד, אומר מי הם התלמידים? אמר אלה 10, ספרתי, אני רואה שאני 10. מאז זה היה היום הראשון שנפתח הישיבה ושהייתי בישיבה. הישיבה כידוע שמה נחלת יצחק, שהרב קרא לה שזה נחלה שלו, והוא שמו היה יצחק. וידוע שהרב הוא היה שתקן מאוד, קושי היה מדבר. כשהיו שואלים אותו שאלות, כמעט שלא היה עונה. לאט לאט שנכנסתי קצת יותר עמוק בקבלה, והתחלתי לגלות כל מיני דברים שהם לא כתובים, שרק מי שיכול, מי שמבין בעמקות מגיע אליהם, אז הוא התחיל להיפתח. התחיל להגיד לי כן. טוב מאוד. כשהייתי אומר לו איזה דבר, היה אומר לי טוב מאוד. בעניין אנשים, זה המסר המיוחד שהרב היה, תמיד היה אומר, שילבשו צנוע וכל הזמן שהאימא תתפלל על הילדים שלה. יש כוח גדול מאוד בתפילה של האימא. אני לא מאמין שהוא נפטר. קשה לי, כי הייתי איתו יום יום, יום יום, יום יום. זה לא קל לאבד בן אדם צדיק כזה ברגע אחד. אנחנו עד היום לא מאמינים. הברכות שלו, השמחה שלו, האמונה שלו, זה היה חודר בנו. כשהוא הלך עליו השלום, באמת, אין לנו רואה צון היום. דקות מספר לפני שהכניסו את הרב המקובל יצחק כדורי לטיפול נמרץ, אני זכיתי לקבל ממנו ברכה. אחר כך שמעתי, דני, מכניסים אותו, מכניסים אותו. אחרי זה נותקה השיחה. שעות מספר אחרי זה הודיע בחדשות על פטירת הרב. אני הייתי האחרון שזכה לקבל ממנו ברכה דרך הטלפון. השוטרים שאלו אותנו שאלה, מה אתם מתארים, כמה יבואו, שאלו את הבן של הרב. אמרנו בין 10,000-15,000. לא אמרנו שיגיע 500,000 איש. אנשים מלא, מלא בהמוניהם, כל הכבישים סגורים. זו הייתה לוויה, אי אפשר לתאר אותה, אי אפשר לתאר. מיום שנפטר הרב, קיבלתי עליי מלכות שמיים זה מזה, ועזבתי את הכל, והיום אני יושב, לומד תורה. אני כל יום, לא מעין אותי מכלום, אני הולך לכולל, יושב, לומד, והשם יעזור. חז"ל אומרים שצדיקים במיטתם קרויים חיים. הם תמיד שם בשבילנו כדי להקשיב לתפילות שלנו, להיות מליצי יושר וסנגורים טובים בעדינו בפני בורא עולם. יהי רצון שבזכות רבי יצחק כדורי לטופה, שכל הבאים לכאן, כל המבקשים, כל המעטירים, שהשם יהיה כל מי שקיבלנו את הלב.